המודיאל הגיע ואתם רוצים לארח חברים בדשא? אתם רוצים לשמוע את המשחק? זאת המערכת שתיתן לכם את הפתרון. שלום, אני יוחנן מרקוס מחברת שמע. היום אנחנו מדברים על המערכת החדשה של חברת פיווי, נקראת פיווי איי פורטבל. מערכת שמגיעה עם זוג רמקולים, מיקסר מוגבר. ההספק שלה הוא 300 ואט RMS, שזה אומר הספק מאוד מאוד גבוה. המערכת מגיעה עם קבלים, יש לה המון פיצ'רים מאוד מאוד טובים לבתי ספר, למוסדות, להפעלות של ילדים וכולי. המערכת מגיעה בתור טרולי, כאשר יש לה גלגלים משני הצדדים, אפשר לעשות אותה בשני הצדדים, יש לה ידיות נסיעה, גם מהצדדים, גם מבאמצע. אנחנו נתחיל לפרק אותה. יש לנו פה זוג רמקולים שמשתחררים פה על ידי תפס. רמקול אחד. רמקול שני, והמגבר עצמו. כאשר יש לנו שתי חלקים למגבר, חלק קדמי וחלק אחורי. כפי שאנחנו רואים בחלק האחורי, יש לנו כאן מפסק הפעלה ומעבר. יש לנו פה תא אחסון לקבלים, הוא מגיע עם זוג קבלים לרמקולים. ונחזור קדימה. כאן בעצם יש לנו את כל החיבורים, את כל הנושא של המיקסר. אוקיי, יש לנו כאן 4 כניסות למיקרופון, 4 כניסות לכלי נגינה. יש לנו פה כניסת PL6.5 סטריאו, כניסת RCA, כניסה PL3.5 למחשב, עוד כניסת PL סטריאו. יש לנו פה יציאה להקלטה, שליחה למכשיר אפקטים חיצוני שמאל וימין. יש לנו פה כניסה לפוט סוויץ', עוד יציאה לאוקזילרי וחזרה, ויציאות לרמקולים. כאן אנחנו שולטים בתחום התדרים הגבוה, האמצעי והנמוך. כאן אנחנו שולטים על השליחה למכשיר האפקטים הפנימי שנמצא כאן. מכשיר האפקטים נותן מגוון סוגים של אקו, דיליי ועוד כל מיני אפקטים. בשורה הזאת אנחנו שולטים על השליחה של הערוץ ימינה או שמאלה. בשורה הזו אנחנו בעצם שולטים על השליחה של כל ערוץ החוצה. כאשר כאן שליחה למכשיר אפקטים חיצוניים. כאן אנחנו מגיעים ל-EQ של כל המוצאים, של 7 תחומים, עם אופציה לביטול או הפעלה. כאן אנחנו שולטים על שליחת הרמקולים, האם הם הופכים להיות שתי רמקולים לקהל, או אחד למוניטור ואחד לקהל, והשליטה על הווליום שלהם. כאן יש לנו כניסה לדיסק און קי עם השליטה שלו, ואת המדדים של כל המערכת לגבי העוצמות. כאן יש לנו את החיבור ספיקון, או שאותו אנחנו מחברים בצורה כזו, מכניסים פנימה ורבע סיבוב ימינה. היתרון בקבל הזה שהוא לא מתפרק באמצע האירוע. PVI פורטבל, המערכת קטנה, נוחה, ניידת, נכנסת לכל רכב פרטי, מתאימה להפעלות של פנים, של חוץ, בהספק של 300 ואט RMS. בנוסף תוכלו למצוא בשמע ערכת מיקרופון הגוללת מיקרופון, כבל, סטנד ונתיק נסיעה שמתאימה למערכת הזו.